אספת הורים כללית, אני חושבת שיש לה שני תפקידים. תפקיד קטן זה הסיפור של האינפורמציה. הרבה פעמים אנחנו מתחבאים מאחורי האינפורמציה. לוקחים את הדפים ואומרים, זה התוכנית של השליש, וזה זה, וכל הדברים האלה, והם לומדים במערכת ככה, וזה דבר אחד, ולפעמים זה גם המקום הכי נוח, וזאת המערכת שלהם, אני מספר על הכל, אז הנה אני עכשיו מעביר אינפורמציה, הנה את ההורים מקשיבים, הנה אתם ההורים שואלים שאלות, ויופי, טופי, הכל בסדר. אבל אני חושבת שהאספת ההורים היא גם הזדמנות שאפשר לגבש את ההורים כקבוצה, לא בשביל שההורים יהיו קבוצה, אלא בשביל ש... אלא כדי באמת ליצור שם עוד משהו של ההיכרות, עוד איזו חשיבה משותפת. אני חושבת שלהורים יש הרבה מה לתרום אחד לשני. אני חושבת שאתה באספת הורים הזאת יכול לייצר משהו מאוד שוויוני של התייעצות. ולכן אני חושבת שבאספת הורים תמיד צריך להכין משהו, להכין משהו שהוא, כן, כמעט סדנאי, נניח איזו שאלה שמעסיקה את הילדים. אני יכולה לתת דוגמה, שאנחנו היינו בכיתה י' א', ערב בחינות בגרות חורף, והיינו צריכים שם את ההורים, כאילו, גם, עוד פעם, לא כדי שהם ילמדו את הילדים, אבל כן שההורים יהיו שם מקור תמיכה לילד עכשיו שיש לו 5 בגרויות. אז באמת חילקנו אותם לקבוצות. ולאספת ההורים הזאת הזמנו גם את הילדים. והרבבנו קבוצות של הורים וילדים. עכשיו, מה שעשינו, שמנו בכל קבוצה הורים וילדים לא שלהם. אז השיח היה פחות טעון. ושאלנו, והילדים אמרו מה הם צריכים, מה יכול לעזור להם, וההורים אמרו מה הם צריכים ומה יכול לעזור להם. לא רק איך הם יכולים לעזור, אלא מה הם צריכים ומה הם יכולים לעזור. למשל, מה הם אמרו שהם צריכים? הילדים. ההורים. ההורים אמרו שהם רוצים שהילדים ידברו איתם. ההורים דיברו כל הזמן על קשר, שזה היה מדהים, כי הילדים גם כל הזמן דיברו על קשר. כאילו פתאום היה את המפגש הזה, שהוא לא טעון, כי אני לא מדבר עם הילד שלי. אלא עם החבר של הילד שלי, אז זה יותר נעים ונחמד וזה. וקודם כל ההורים אמרו, אז תגידו לנו, תדברו איתנו, תספרו לנו. לפעמים אני לא יודע, אתה מסתובב, אני לא יודע במה יש לך בכלל מבחן. זה דבר אחד. והילדים כן דיברו על תמיכה. אני רוצה שתשאל אותי כמה קיבלתי ומה יש לי ובמה קשה לי. כי כל ההורים הם הורים טובים, הם רוצים לעזור. זה לא שילדים.